בקבוצה יש כבר הרבה חשמל והרבה לא חשמל. אני הפעם נעשה מסלול שנסה לשלב ולראות איך אפשר לשלב בין שני העולמות, שיהיה כיף לכולם. עכשיו, יש עוד את המסלול שאנחנו הולכים פחות או יותר מה שאנחנו יכולים לעשות בערך, בשנייה, שאנחנו יוצאים עם הדרך נוף בכיוון עין מעל ו... תסובב רגע? והר דבורה. תסובב רגע? בבקשה, להר דבורה. ואנחנו נגיע בחזרה למפגש של השמינייה. בשמינייה, מי שממהר, שמעתי כל מיני אנשים רוצים ככה וככה, אפשר יהיה לחזור בקיצור לדרך, ומי שירצה וימשיך, או שנעשה מפה, או מפה את הסיבוב עד לכך. אתה מראה את עצמך. בא לו הלילה ושקט עכשיו, בא געגוע לראות לחבק אותך. מה שעובר בי זה יותר ממילים, יש כאן הכל אבל אין אותך. את שוב עוברת ימים לא קלים, איך את שומרת ומה עם החיוכים? מה את חושבת? זה קשה במילים, יש כאן הכל אבל אין אותה. עוד ניפגש ויהיה לנו טוב, זה יהיה בקרוב קרוב, שנינו ביחד יהיה לנו טוב, אל תדאגי זה קרוב קרוב. מה לספר לך וזה רק מכתב, מה לתאר לך ואיך לעניין אותך? מה לספר לך, לא מוצא לי מילים, יש כאן הכל אבל אין אותך. עוד ניפגש ויהיה לנו טוב, זה יהיה בקרוב קרוב, שנינו ביחד יהיה לנו טוב, אל תדאגי זה קרוב קרוב.
wszystkiego dobrego, szalom różka. Ma niszpa. Kacika, co ci to חפים יפרידו מרחקים, מה אתה אומר? כעת כדי כך? בליבי אין סוף, אותך תמיד את כל. תמיד? כך נשבעתי אמוני. אנו ניפגש, חשבתי שנפרדתם סופית, הרי כבר מתי ואיך זאת לא אדע. אז תיקח שעון, תדע את השעה המדויקת. אך תקוותי אחת, תפילה ובקשה, מה אתה אומר? לחזות בך במהרה. בחדרי בליל אפל בודד אני וגם עצוב, ליבי הומר ומייחל, וכך אני אומר לשוב. אנו ניפגש, אמרת את זה כבר קודם כמה פעמים, אני אף אם יפרידו מרחקים, אתה בטוח, כן? כי לי אותך יעד, מה אתה אומר? גור עלי לעד ונהיה מאושרים. בראבו זה, תראה להם מה אתה יודע זה. Bravo, Ruska, hoppa! ניפגש, אפים יפרידו מרחקים, בליבי אין סוף, אותך תמיד אזכור, כך נשבעתי אמונים. אנו ניפגש, ניפגש כבר, ניפגש מתי ואיך זאת לא ידע. אך תקוותי אחת, תפילה ובקשה, לחזות בך במהרה. בחדרי בליל אפל בודד אני וגם עצוב, ליבי חומר ומייחל, וכך אני אומר לך שוב. אנו ניפגש, אפים יפרידו מרחקים, כי לי אותך יעד, גורלי לעד, ונהיה מאושרים.